למה להסתבך? בדיוק. עכשיו, דרך מיוחדת לציין את דניאל רוגוב, שהיה ממבקרי האוכל והיין החשובים בארץ, ומת לפני 4 חודשים. כן, רוגוב או דיוויד ג'ירוף, זה השם המקורי שלו, מבקר יין ומסעדות נהנתן, מאוד אהב את החיים. בספטמבר האחרון הוא נפטר, ואנחנו פגשנו אותו בערב הוקרה לכבודו, שנערך ממש שבוע לפני מותו. הנה הדברים שהוא אמר לנו אז. מה שלומך? נגיד ככה, אני הולך למות, ברור. חוץ מזה, הכל בסדר. אני יודע בדיוק מה קורה לגוף שלי, אני יודע בדיוק לאן אני הולך, לאן בדיוק אני לא יודע. אני ממשיך לחפש את הדברים הטובים. אז הנה, החודשים חלפו ויש מפעל הנצחה מקורי לרוגוב. כן, ולא סתם, זה מפעל הנצחה שאני ממש בטוח שרוגוב בעצמו היה מבסוט ממנו. הנה גיא, תכיר את ברנדי. ברנדי דניאל רוגוב, זה ברנדי חדש וייחודי שעקבי כרמל להוציא, הוא נושא את שמו וגם את דיוקנו של המבקר המנוח. ברנדי רוגוב מורכב מ3 סוגים של ברנדי, בני 10 עד 27 שנה, שכל אחד מהם מייצג תקופה אחרת בקריירת היין והקולינריה הזאת של רוגוב. 300 בקבוקים בלבד הוצאו מהמשקיע הזה, 500 שח לבקבוק. אפשר לרכוש אותם אך ורק במרכז המבקרים של עקבי כרמל בזיכרון יעקב. האמת, גיא, שבאמת אין יותר מתאים מברנדי להנציח את רוגוב, ואני בהזדמנות הזאת אגב מבקש. כן? אם חס וחלילה קורה לי משהו בלתי צפוי, אני רוצה וודקה על שמי. אתה יודע מה? אני מוכן להתפשר גם על טחינה. וודקה, טחינה אהרונסון. טחינה אהרונסון. האשכנזיות, תפיל את זה, לא ימכור. טוב, נו. אולי איזה שקית קינוע. מקסימום. ובוא נסגור שפשוט עוד לא, למה לדחוק את הקץ. פתחנו עם אוכל בריא.